במסעדה כשרה, וזאת המסעדה, ואנחנו פה בחוץ, וזאת האהובה שלי. ופה לידינו יש את כל השמשיות, אנשים מבסוטים. אמנם יש דגל אדום, אבל מותר להיכנס. איתמר, איציק וכרמית כבר נכנסו למים, וגם גיא ובל. ובאופק אתם יכולים לראות סירות מפרש. ומה זה כיף פה? חבל על הזמן, חבל על הזמן.